טוב חברים, היום יורד פה גשם חזק ברפובליקה הדומיניקנית. השמיים אפורים כמו שאתם רואים. וזה מחזיר אותנו למה עושים כשאין חשק. כשמאבדים את כל המוטיבציה לעשות מחירות טלפוניות, שלא בא לך לגעת בטלפון. זה קורה להמון בעלי עסקים שאני מדבר איתם. מה עושים? 3 דברים. קודם כל, להתחבר לשליחות שלכם. לזכור שאתם אמורים לעזור לאנשים שפנו אליכם. הם לא סתם ישאירו לכם פרטים, הם מחכים. זה הדבר הראשון, השליחות שלכם זה לעזור לאנשים. דבר השני, זה להתחיל בשיחה אחת. גם כשלא בא לכם בכלל, זה להתחיל בשיחה אחת בודדת. השאר כבר יגיע מעצמו, זה סוג של שוונג. כך אנחנו קוראים לזה במחירות. נכנסים לשוונג, ואחרי השיחה הראשונה רוצים עוד אחת ועוד אחת, והדברים מתחילים להסתדר. המוטיבציה מגיעה. הדבר השלישי זה להחליף את השאלה בראש. מה יקרה אם אני לא יחזור לאותם אנשים, אם אני לא יחזור לאותם לידים? במקום לשאול את עצמך, מה אני עושה אם לא בא לי למכור? לשאול מה יקרה אם אני לא יחזור לאותם לידים. התשובה היא די ברורה, נכון? אותם לידים ידברו כנראה עם המתחרים שלכם, ויש סיכוי גדול שהם יזכרו אצל המתחרים. זהו חברים, צאו לדרך. מחירות זה סיסטם. צריך לנתק את הרגש, לתפוס את הטלפון, ובכל הכוח לנסות לעזור לכמה שיותר אנשים. שתפו אותי איך אתם מתמודדים כשאין לכם מצב רוח.